פשוט חשבנו שזה קצת לא הגיוני לעשות את הערב הזה בלי להגיד, יש כמה אנשים שפשוט חייבים להגיד להם תודה, אז אני אעשה את זה ממש קצר. לצוות הטכני שלנו, לא יודע... המנהלת הצגה הכי טובה בעולם שהיא גם אימא שלנו, המעצבים של ההצגה על התלבושות, דניאל קפלן, גורה, ריסטלן, תפורן, מיפישי, אושר, והמצוות תנועה בקוריאוגרפיה, אבי בור וציני. לבית החם שהוצבת, הבית של ההפקה הזו. כל הכבוד שהוצבת, וחיים ששמים לנו 24/7, וכמובן מי שמנצח על כל המקום האדיר הזה, חיימון, המנכ"ל, תודה. אני גם שנייה אגיד, כאילו, חברים שלי, היוצרים, שעשינו ביחד את ההצגה, אז מי שכתב וביים ו... הפעיל את המצגת קריוקי של האיש שלנו. תודה, גלחנה, ולראות את הבנאדם הכי מצחיק בעולם, אלעד טאו. על העיבודים, הניצוח וכל הניהול המוזיקה, כל ההפקה המוזיקלית, תומר רבינוביץ'. כאילו אני חייב להגיד גם תודה רבה למשפחה שלי ובעיקר לירדן, כי בירדן... יאי! וזהו, תודה לכם, אתם הקהל הכי מדהים שיש, על ממדים, באמת. בזכותכם יש לנו את הפריבילגיה כבר 100 צעדות לבוא ובאמת לעשות מה שבא לנו, איך שבא לנו. עם כל הכבוד לתודות, אחד ועשרים. אני רוצה בלילות המיטה, פתאום כל כך ריקה, והלב מתמלא בתפילה מתוקה, לידיים טובות, לשפתיים אוהבות, לעיניים מהבהבות. הירח דורש שלא לתת, כוכבים החשים לי עליו, אני מוכן.